בזה בתורת החשמל, כי נסק הוא מבוא לכל השלוש שנים שלכם. צריך יהיה לחשב פה מה ההתנגדות השקולה שהקבל רואה. התנגדות שקולה שהקבל רואה? שבוד הקבל רואה. אני יודע מה קור מדח רואה. מה זה קבל רואה? אתם תראו למשל שפה, אנחנו סימנו את זה במסכון, רק אתם לא זוכרים כרגע, אומרים פה למצוא את האר תבנים שהקבל רואה. מה המשמעות? אומר משפט תבנים, קח את המקור מתח הזה, תשתק אותו. נשמע מוכר? משהו כמו דומה בסופר פוזיציה. לא סתם למדנו איזה שיעור קודם. ואז אני רואה שהקבל מה רואה, זה מקביל לזה. כן, כן, כן. רואים שהנגדים במקביל? הנגדים מחוברים באורגינל בטור למקור מטה. אבל אם אתה משתק... אבל איך הקבל רואה את זה? הקבל רואה אותם בצורה מקבילית. איך עושים את זה? משפט לבין. למה הוא רואה אותם בצורה מקבילית? כי הוא בעצמו נותן מטה? לא, מחוברים בין שתי הנקודות שלו, אתה לא רואה? זה אני רואה, אבל אמרת רק כאילו שאתה משתק את המקור מטה. כן. עכשיו אני אכתוב, אני רק אסביר אופי כאלה, תכף אני אכתוב איך בדיוק עושים, מה זה מבין, למה זה כאן. אוקיי? אז המשפט הזה, חבר'ה, הוא עוזר לנו המון. לכן אולי בתוך השמלאים פחות, אוקיי? כי אתם תלכו לזה, תלכו למעגלים המיוחדים שלכם, מכונות חשמל, קצפזי וכו', אז נעזור. אבל למשל, אני בתור אלקטרונאי, ברור, משתמש בזה המון. מעגלים באלקטרוניקה הם מאוד מסובכים, אם אני צריך לפתור כל פעם, זה לא ככה, הלוואי כזה. אבל הרבה יותר מסובכים מזה, אז אדרבה, תמיד שם מחליפים את המעגל טרנזיסטורי במשהו מפושר ומחליפים שנוכל לפתור. גם אתם תלמדו קצת מזה שנה הבאה, אוקיי? זה פה, למה חשוב להתאבן? אתה אומר בעצם שהתאבן את השקול שלו אתה תמיד בודק בריקה? מה זה ברקם? בלי מטח. אז לא נקרא ברקם, זה נקרא מטח משותק. תקי, אני אכתוב כללים. מבחינתכם, ביוחד של תורת החשמל, תבנים למה חשוב? סוללות, כבר יש לכם את המסעות מוכנות, לא צריכים להוכיח שום דבר. השימוש הרציני של תבנים, זה שומע אותי גם לראות אותי. השימוש הרציני של תבנים זה להעברת הספק מרבי, או בשביל חישוב, מה ההתנגדות שהקבל רואה? לא סתם עשיתי את השתי דוגמאות האלה. יש עוד הרבה דוגמאות, הרבה שימושים, לא בבית ספרנו, לא רלוונטי. בסדר? משפט מאוד חשוב. בהמשך נלמד שיש גם משפט שקוראים לו משפט נורטון. אתה יודע מה משפט נורטון אומר? קל מאוד. הוא אומר, מכל שתגידי שזה הופך להיות מעגל, מקבילי, מעגל לטורי, תהפוך אותו למעגל כזה. נו, נראה לי שאתם נראה לי יודעים כבר משפט נורטון לבד. אתה עושה המרה? מה זה, המרה של תבנים? כן, נכון. כאילו, אפשר לומר לכם משפט תבנים בנפרד ונורטון בנפרד, יש הבדלים קטנים קצת בעבודה ביניהם, מיותר. חבל על הזמן, כאילו תלמד תבנים. גם פשוט מעין אורטו. לא עושה תבנים, ואחרי זה מה, אתה לא יודע לעשות המראה? זה הכי קשה בעולם. רואים איך המראה אותו נכנס לנו בדלת האחורית? בסדר? אני לא סתם, אני אמרתי, בשנה שעברה אני פחות נתתי דגש על זה, אבל זה כבר עם תובנות שאני בא. המראות, הם רואים, עוזרות לנו בכל מיני דברים. הנה, חוסך לי, אני אראה לכם משפט שלם. כולו המסכנון הזה לעבור מפה לפה. אוקיי? זה, אני כבר תביא משפט בלי שלמדתם. אוקיי? עכשיו בוא נתחיל לכתוב. מישהו שפה את המחברת שלי כאן? על זה, אתה יכול לפתוח את החומץ? איפה אני אפתח אותו? איפה אביב? אני אמרתי. כן, אבל לא יודע מה עכשיו. אני אמרתי. אתה יודע את זה באמת? היום מה הגעת? קודם כל, תוריד את הקובץ ככה שלך. אבי. רגע, קודם כל, תוריד את הקובץ. אבי. אתה מסתכל את המחמרים? אתה מיוחד? מה? עכשיו, בא לך. זה באמת האפס. לא חיים אליו, אבל יש לך. אין לי כאן שם תקרא, מה זה חפש? את זה תשים על הארדיסק. כל מי שיש לי יכול להסביך בזה. זה פשוט. זהו, זה מלא וגם ארדיסק מהמלא. פשוט. זה מלא שאלות בינתיים על הזה.
זאת אומרת, לא אותו מטבל שממיר את זה ממקור זרם למקור מתח? בנור טוב אתה ממיר ממקור זרם למקור מתח, זהו? כן. זה הכל? זה הכל. פעם בזמנו שיהיה בריא, רמון למשל, היה מלמד את ההבדילים, ואז אנשים מסתמכים. כי שם אתה צריך, בטלמין צריך לנתק את העומס, בנור טוב צריך לקצר את העומס. זה כזה מסובך, כן? אבל במבחן, לא, צריך לקצר את העומס. לא את המקור. ואז אנשים מתבלבלים, רגע, צריך לעשות ככה. עזוב, לא, אין, אני לא משאיר לך מקום לטעות. תעבוד כמו טורקי. עוד נהיה הבנה, אבל אין לך מקום לטעות. לא. אבי, תכתוב עם השחור, נו. לא רואים את זה, נכון. הפעם הבאה אני אביא את המחשב שלי. תעשה אפשר לראות. אין לי מוזר. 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 אין לי מוזר.